כתוב שישראל מתחרט על מעשיו, אומר חטאתי, שם נחמה מצטער מאוד. הוא מאבד אותו, כי יש לו הרבה חיילים, הוא רוצה אותו, יש לו 7 מדורים. והקדוש ברוך הוא שמח שמחה גדולה, כי השמחה שמקבל הקדוש ברוך הוא בעת החרטה, היא כפל כפליים מן הכעס, שכעס בשעת העבירה של אותו אדם. והדאגה שקיבל הסמך מם בעת החרטה הוא כפל כפליים מהשמחה. עכשיו הוא דואג, הוא בורח לו מהידיים. אז מה עושה? אז הוא אומר לו, ריבונו של עולם, אתה תראה, אני אנסה אותה, ואני תראה איך תוריד את הכיסוי ראש, ומיד תעבור למשהו אחר. תראה זה מהר, אז הוא, כי הוא מתחרט חרטה גדולה הסמך מם. זאת אומרת שהסמך מם בעת החרטה הוא כפל כפליים מהשמחה ששמח בשעת העבירה. בעבור שנחשב לפני המקום, כאילו החוטא בעת החטא, כאילו השבע את הסמך מם למקום. מה זאת אומרת? תראו, שלא נדע. וואו. זה מאוד רציני. כשאדם חוטא, הוא כאילו לוקח לו אלוקים אחרים. כי הוא לא עושה רצונו. אמרנו, ראה, אנוכי נותן לכם היום את הקללה ואת הברכה. הברכה זה אם אתה שומע לקדוש ברוך הוא, בקללה אם אתה לא שומע. אם אתה לא שומע, מי, אחרי מי אתה הולך? אחרי השטן, אחרי יצר הרע, אחרי סמך מם. אם אתה לא הולך אחרי הקדוש ברוך הוא, אתה הולך עובד עבודה זרה. אתה הולך אחרי אלוקים אחרים. זה נקרא כל אחר, אז אתה הולך אחריו. זאת אומרת, אתה משווה שלא נדע את הקדוש ברוך הוא לא עלינו לסמך מם, כי אתה הלכת אחריו. לכן, תשימו לב מה הוא אומר. ובעת החרטה כאילו יפילו התהום רבה. וברגע שהוא מתחרט, אז הסמך מם מרגיש טוב, הנה הוא שם אותי ראש. אבל ברגע שהאדם מתחרט, הישראלי מתחרט ועושה תשובה, הוא הוריד אותו עד למטה. והעלה את הכבוד של הקדוש ברוך הוא, מעורר את כל העולמות העליונים, כל המלאכים שמחים. תתארו לכם מה הוא עושה. כולם מתעוררים. אני אתן לכם כמה מילים שאומר ראשית חוכמה. ראשית חוכמה אומר הזה, מה קורה לאדם שהוא לא שומע לקדוש ברוך הוא? מה שאני אומרת לכם עכשיו, כל זה כתוב בזוהר הקדוש. ראשית חוכמה זה התלמיד, כתב התלמיד של רבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו. רבי אליהו דיוידש, זכותו תגן עלינו. הוא מצטט מהזוהר הקדוש, וזה ספר מוסר מעולה. הוא מצטט ראשית חוכמה. 3 חלקים יש לו. הוא מצטט בסייעתא דשמיא, דבר מעולה בנות יקרות. אני רוצה לתת לכם את זה. ביום המיטה, מה שאני אוכל, אני אתן רק כמה דברים. זה יום של הדין הקשה, המוציא את בן האדם מהעולם הזה. והיום ההוא, שבן האדם יוצא מן העולם הזה, היום ההוא יום הדין הגדול, שחסך השמש מן הירח. זאת הנשמה הקדושה שנמנעת מן האדם 30 יום, עד אשר לא יצא מהעולם. וזהו צלם שנמנע ממנו ואינו נראה. זאת אומרת, 30 יום לפני שהוא הולך, הנשמה כבר עולה למעלה, אם בכלל, זכה בכלל שהנשמה תהיה סביבו. כי אתם יודעים שאומרים, רשעים נקראים מתים בעולם הזה. למה? בגלל שהנשמה שלהם עוזבת אותם, ונשארת שורה בחוט, לא נמצאת סביבם, והרוח גם עוזב אותם, נשארת רק הנפש הבהמתית להחיות אותם, שאולי עוד יעשו תשובה. כי השם מחכה עוד, שאולי עוד יעשו תשובה. תבינו, וכשהולכים לצדיק, למה מתפללים שם, מבקשים מהצדיק שיתפלל בעדינו? כי הנפש עוד נמצאת שם, ומבקשים שהנפש תודיע לרוח של הצדיק, והרוח של הצדיק תודיע לנשמה של הצדיק, והנשמה תודיע לקדוש ברוך הוא, כי הוא קרוב לקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא נותן תשובה לנשמה של הצדיק, והנשמה מודיעה לרוח, והרוח לנפש, והוא זובר המסר גם לאדם. אז בעלות יקרות, תבינו שאם זכינו, אז כל החלקים סמנים, וזכינו שלא נדע, אוי ואבוי לנו ולמי שעשה אותנו. וכתוב ככה, כן, גם למי שעשה אותנו, גם ההורים. למה? כי אם לא עשינו, אפילו אם ההורים נפטרו מן העולם, קוראים להם לבוא לראות את המעשים של הילדים שלהם, והם ננשים על זה. אם הם לא לימדו את הילדים ללכת בדרך של תורה ומצוות, אז הם נענשים על מה שהילדים שלהם עושים. אבל הם מלמדים אותם. אם הם מלמדים, הם לא נענשים, אבל אם לא לימדו, קוראים להם לבוא לראות. ולא רק זה. אם הילדים, נתתי לכם את זה בשיעורים, השם זיכר לתת לכם את זה בשיעורים אחרים. אני לא רוצה להיכנס לזה עמוק, אבל תדעו לכם שגם נותנים לאמא להעניש את הבת אם היא לא צנועה. אם היא לימדה אותה, והיא לא הולכת בדרך השם, רק הבעיה שאנשים לא מאמינים, כולם כל כך בתוך העולם הזה, שלא חושבים שאנחנו זמניים, שזה לא המציאות, זה רק המבחן. זה עולם הנבחן, זה עולם גדול כי זה עולם המעשה, אין עולם מעשה אחר, זק פה אפשר לעשות, תראו, שנייה מתוקה, טוב?
תסתכלו בנות יקרות. כתוב ככה, ואם צדיקו 30 יום מכריזים עליו בין הצדיקים בגן עדן, לפני שהוא יוצא מהעולם, כל אותם 30 יום נשמתו יוצאת בכל לילה ועולה ורואה מקומה בעולם ההוא, רק הוא רואה את זה. הצדיק שעומד לצאת מהעולם. ובין אדם ההוא אינו יודע ואינו שם לב ואינו שולט בנשמתו כל אותם 30 יום. כמו שהיה מקודם, וכשמתחילים אותם 30 יום, הצלם של בן האדם נחשך והצורה שנראית בארץ נמנע. זאת אומרת, אפילו צל נמנע ממנו. כבר הצלם לא נמצא סביבו. ובנות יקרות, כתוב ככה, ואם איננו צדיק, נשארת הנשמה היא בעולם הזה עד שנתמן בארץ. כיוון שנתמן, כמה שרים ממונים על הדין או חזים בו, עד שמגיע למלאך שאחראי הזה, ומכניסים אותו במרורו אל הגיהנום. הנשמה הולכת מביתו לקברו, מקברו לביתו, מתאבל על הגוף, הולכת ויושבת בביתו, רואה לכולם העצבים ומתאבלים. זאת אומרת, היא ממש רואה, היא חוזרת והולכת, תראו לכם כמה עצב יש לה. כי לא יראני אדם בחי. זאת אומרת שאדם לא רואה, a human being does not see Hashem only when he passes away. Then he knows that everything was ממש nonsense. Everything was about Hashem. הכל ברא לכבודו. אומר שלמה המלך, הבל הבלים. נכון? מה זה הבל? הבל זה הכל. הכל ברא לכבודו. זה הבל. הכל ברא לכבודו הבל. הכל זה לשם השם. אז מה אנחנו רואים? ברגע שאדם רואה, גם אם הוא רשע וגם אם הוא צדיק, כשהנשמה עומדת לצאת, אז מופיע מלאך המוות מולו עם חרב שיש לו, ועל החרב יש טיפה. הטיפה הזאת נוצרה מאותו בן אדם. היא נוצרה, וגם על זה שנתן לתת לכם שיעורים שלמים, היא נוצרה מהקנאה, התאווה והכבוד, מוציא את האדם מן העולם. שלוש המידות, אם לא שלטנו בהן, קנאה רקב עצמות. זה הקנאה שאנחנו קינינו באחרים. הקנאה, אם הייתה קנאה טובה, קנאה צריכה להרבה חוכמה, אשראי בטוב לנו. אם היה כבוד, כבוד של הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, שרודפים אחר כבוד של הקדוש ברוך הוא, אשראי בטוב לנו, ולא הכבוד של עצמנו, שלא נשלה את עצמנו. שכאילו אנחנו עושים לכבוד הקדוש ברוך הוא בעצם, כמו בעצם בפנים בפנים, בשביל הכבוד של עצמנו. כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות. אדם רואה לעין, אבל הקדוש ברוך הוא רואה ללבב. בנות יקרות, בתאווה, אם לקחנו בשביל לברך ולרבות את שם השם, אם אנחנו מברכים בשביל האכילה, אז פספסנו את העיקר. אנחנו צריכים לאכול בשביל לברך. אתם מבינים את ההבדל? לאכול בשביל לברך בסייעת הדשמיה. אז בנות יקרות, הנשמה, אדם שלפני שהוא הולך על ערס דווי, רואה את המלאך בנות יקרות, וכולו מלא עיניים, כתוב מסכת עבודה זרה, כולו מלא עיניים, כמספר העבירות שעשה האדם, ככה העיניים שיש עליו תובלה. עדיף שיהיה עיוור ולא יהיו בו עיניים. איכשהו ראה אותו מזדעזע, פותח את פיו, הטיפה שהוא יצר נופלת לתוך פיו, ממנה הוא מת, ממנה הוא מוריק וממנה הוא מסריח. אבל הוא רואה את השכינה. הנשמה רואה את השכינה, ואז היא כל כך מתחרטת, היא מבינה שכל מה שהיא שמעה בשיעורים היה אמת, והיא לא עשתה. וכשבא המלאך, באים המלאכים לקחת את האדם, 30 יום לפני זה מתגלים אליו, כולם עומדים סביבו, אף אחד לא רואה אותם, אבל הוא כן רואה אותם. אומרים לו שלום, אומר שלום, אומרים לו, אתה זוכר אותנו? אומר כן, מה אתם עושים פה? הגיע הזמן שלך. ואז הוא מתחיל להתחנן, כי אז הוא קולט, אבל זה עוד, הכל בתת מודע, עוד לא הגיע למודע, כי אם הוא מלא קליפות, זה לא קשה לשבור אותם, להיכנס פנימה. חודש אלול, כל הקליפות נשברים. אריה שאג, מי לא יראה? השאגה של הקדוש ברוך הוא פותחת את הקליפות שיכנס האור, שאדם יעשה תשובה. ולכן, בנות יקרות, אותו רגע, הנשמה אחרי שהיא יצאה, אם יש לה יסורים, והיא רצה מהבית לבית הקברות, ומבית הקברות בחזרה לבית, ומהבית לבית הקברות, ותדעו לכם שזרע לבטלה, באים כמו דמויות שחורות שרוצים לחטוף את המת מהמיטה שלו, נשים יקרות, בגלל שהם הילדים שלו, שנוצרו בגלל זרע לבטלה שלו, נדע. והתהילים שאנחנו אומרים ומלווים את המת עוד מצילים אותו. בנות יקרות, אז תארו לכם מה קורה כשעוברים לצד השני, כי הדין הוא דין אמת. זאת אומרת, בנות יקרות, אם זכינו
וקיבלנו את הברכה, כי ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כל יום ויום, היום זה בהווה. תסתכלו, אנוכי, מי זה אנוכי? אנוכי השם אלוקיך. לכן הוא ישתמש באנוכי. ראה אנוכי, תסתכל בעין, כי העין זה קדושה, מראות הקדושות עין, עין יוד נון. עין זה 70, יוד זה 10, נון זה 50, 130, שתי עיניים 260, 26 כפול 10, 10 פעמים דקדוש השם, השם של חסד. זה העיניים, כי הם יוצרות את המראה במוח. אז אני רוצה לברך אותנו שאנחנו נזכה בעזרת השם, ראה אנוכי נותן איתכם היום ברכה, נזכה בברכה. זה תשובה שלמה לפני ריבונו של עולם. בסייעת הנשמה נזכה לקדם פני משך, תזכנו במהרה בימינו אמן. ונזכה לשמוע את אליהו נביא זכור לטוב. ונזכה בעזרת השם. בסייעת הנשמה לראות את בית המקדש השישי בנוי במהרה בימינו אמן. יאי ועדינו בשבוני ציון, עולם מפרד אדם יחברו, בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים.